טוב, קצת 12 שעות אחרי חופתו הוא כבר היה בתוך עזה. תואר חתן טרי התנגש בתואר סגן משנה בצנחנים והצבא ניצח. אהרון קרוב וחייליו עברו בין הבתים, מאתרים אמצעי לחימה עד למטען שהלם בו. קרוב הוגדר הפצוע האנוש ביותר במבצע עופרת יצוקה. כך נראה ונשמע השבוע הבחור שאשתו והוריו כבר התבשרו שנהרג. שלום אהרון קרוב. שלום. מה שלומך? ברוך השם, נפלא. נפלא? נפלא, למה לא? למה הסכמת סוף סוף לדבר אולי לפני מצלמה? אני רוצה להגיד כמה דברים לעם ישראל, לכל האנשים שהתפללו עליי. אני רוצה להגיד תודה, אם הייתי יכול לנשק כל אחד, אז זה. זאת הדרך, אתה אומר. מה זה? אז דרכנו הוא מבקש להודות עכשיו לאלפים ששלחו את המכתבים האלה, שעליהם הוא עובר לאט לאט. קרובת משפחתו הכינה עבורו ספר שלם, ובו רק טוקבקים של אנשים על סיפורו. אתה היחיד במדינה זכה לטוקבקים טובים, זה... יש פה טוקבק אחד שאומר, אני מקווה שתזכה לקרוא את התלמידים. הימים לפני שנה, ימי קסאמים על באר שבע, אשקלון, קריית גת, צה"ל נערך לכניסה לעזה, סגן משנה קרוב משתחרר הביתה יום לפני חתונתו. התחתנו, נפלא, ואז הלכנו לבית שלנו בקדומים. התקשר אליי המ"פ, אמר לי, אתה צריך לחזור. אני ואשתי בכינו, ובסופו של דבר הלכתי לצאלים. היא לא כעסה שיצאת ככה לקרב? אפילו אתה על עצמך, לא מצטער לפעמים? אני אומר, גם היא וגם אני ידענו שאני צריך לצאת לקרב. למה? כי אני החיילים האלה מההתחלה. במקום 7 ימי שמחה בחגיגת 7 ברכות של חתן וכלה, קרוב איתר ונטרל מטענים, בית אחר בית, עד לתקרית הקשה. נכנסנו מאחורה של הבית, עלינו איזה 4 מדרגות, ואז חתכנו שמאלה. ואז הגענו לדלת, המטען התפוצץ, עפתי אחורה. את כל זה אתה לא זוכר? אנשים אמרו לך שזה מה שהיה. אנשים אמרו לי, אני לא יודע, לא כלום מבערך 8-9 שלפני הפגיעה, אני לא זוכר כלום. אני אגיד לך מה אני זוכרת, שאצלנו בדסק החדשות אמרו באותו בוקר שהבחור הוא החתן שיצא, כן. כנראה נהרג. זה כל כך אנוש שהוא לא ישרוד. הרבה אנשים אמרו שהוא אנוש, אפילו אשתי שהלכה, כאילו, הגיעה עם הקצינים, אז חברה שלה באה, אז שאלה את זה, מה המצב שלה זה, אז היא עשתה לה ככה. הקצין שבא והודיע, המסר שלו היה מאוד ברור, שזה הסוף. הוא לא אמר את זה כך, הוא אמר, אהרון נפצע אנוש ביותר, חייבים למהר לבית חולים, והוא רק לא הוסיף להיפרד ממנו. משפחת קרוב הסכימה להציג כמה סרטים אישיים ממהלך השנה הקשה הזו, שממחישים את השיקום המדהים. בימים הראשונים קרוב שכב כך, מונשם ומורדם. הזמר החסידי אברהם פריד הגיע אז לשיר לו ליד מיטתו את ניגון החופה, שנדמה היה שנדם. נס רפואי חזרו שוב ושוב במחלקה, כשתוך 3 שבועות קרוב התעורר ויצא משם לשיקום, כשרופאו נפרד ממנו ומצדיע לו. כרופא בגולני, אמנם רב סרן, מצדיע לסג"מ אמיץ. ואנחנו ניפגש. מה, אתה לא רוצה לחדר? זה כבר התיעוד של הצעד הראשון. מה, לא רוצה? הוא מורח החוצה. היום מספר קרוב מאיפה הגיעו הכוחות לצאת לקרב הזה, לא הקרב בעזה, אלא זה שהתנהל יום-יום במחלקה. אנחנו לא מתייאשים, אנחנו לא משנה אם... אנחנו לא מתייאשים, לא... מההתחלה שזה היה לא אני, אלא המשפחה שלי, לא מתייאשת לרגע. אחר כך הגיעו המילים הראשונות. קרוב מסרב להיות רגשן כשהוא מספר מה אמר, כשחזרה אליו יכולת הדיבור. מרים, אחותי, הייתה איתי, אז היא אמרה לי, אז תתקשר לצביה. צביה לא הייתה, היא הייתה בבית. אז התקשרתי לצביה, ואז אמרתי לה, אני אוהב אותך. זה כאילו
כבר תרגילי שיקום עם אבא. עד היום קרוב מתמיד בתוכנית שיקום יומית, ממשיך להדהים את הצוות בקצב שלו. בעוד כמה ימים יצא לסדרת ניתוחים פלסטיים בארצות הברית, לשפר את מראה פניו שבו הוא לא מתבייש. בסדר, אז זהו, בסדר. בוא נגיד שהילדים קטנים היו מסתכלים ככה. כן, בסדר. וילדים גדולים היו הולכים מאחורה, ומבוגרים הולכים מאחורה, ואז מסתכלים עליי. כי זה לא יפה להסתכל ככה, אז הולכים ככה. זה בסדר. אין מה לעשות. על דבר אחד הוא לא רוצה לדבר, פוליטיקה. לא רוצה לומר מה דעתו על הקפאת הבנייה, על סרבנות, גם לא על דוח גולדסטון, שעוסק באותו מבצע שאליו יצא. קרוב למד בישיבת ההסדר בגוש קטיף. מוכן רק לומר שההתנתקות הייתה טעות לדעתו, ולדבר על המוטיבציה לשרת. אנחנו צריכים לתרום למדינה, כאילו, אין זה גם אנחנו... אם לא נתרום למדינה, אז מי יעשה את זה? מאנשים שלא משתמטים, אנשים שזה... אין מה לעשות, אנחנו צריכים כמה שיותר לצאת קצינים. אתה מדבר הרבה על הקדוש ברוך הוא והרבה על אמונה. אני ממש, בזה, אני צביה, אני והקדוש ברוך הוא. הולכים ביחד. זה לא, זה ביחד. כאילו אין זה. אני תמיד מרגיש שיש עוד מישהו. שיש עוד מישהו שזה חוץ מצביה, שזה הקדוש ברוך הוא. זה משהו טוב. משהו כזה, לא יודע, זה... ואתה לא לפעמים שואל אותו שאלות? למה? ממש לא. כמעט שנה חלפה מאז עשרות הרסיסים פצעו את כל גופו וחדרו לתוך מוחו. שנה של 10 ניתוחים קשים ואין ספור שעות שיקום מתישות. לא מפתיע לקראת סיום הפגישה לגלות שאהרון קרוב התעצב וגדל ברחוב, ושמו רחוב התקווה. אחרי כל נפגעים וכל מיני... זה... ב6 אמרו לו, תשמע, אבל יש בבניסון מישהו שהוא הולך למות. ועוד כמה דקות הוא הולך למות. עכשיו, ברוך השם, אני לא, אין מה לעשות.